רגע. יש לנו מסורת. כל ילד או ילדה חדשים שנכנסים, צלצלים בפעמון. רוצה? ולדי, איפה אתה? למה תמיד אני צריכה לעשות את הסיורים לחדשים המעצבנים האלה? אוקיי, אתה חדש? אתה מעצבן. אדם. אדם רז. ללי גורדון, אני אראה לך את שום מקום. הלו, אמרתי לא לרוץ, נכון? יש פה נכון להיום שאתם יש להם ילדים. מגיל 11 עד גיל 18. וכמה אתה? 18 באוקטובר. לא לעזור מה שאתה עושה משנה מעלה. כאן זה המסעדה שלנו. האוכל אפילו טעים. פשוט ריקי לומדה להיות שפת לפני שהיא החליטה שהיא מעדיפה לגדל גורי אדם עבודים. גורי אדם חמודים. הנה אתה. נראה לי שגבעת קצת מאז שנפגשנו בתל אביב. יכול להיות. תראו מי התעורר. הרצל, סתום. הרצל! זה בסדר, כלבים לא אוהבים אותי. לא, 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 זה לא קשור, פשוט מתרגש. ללי, תתנהגי אליו יפה, כי הוא לא מכיר את השטויות שלך. אני צריכה ללכת, אני כבר חוזרת. ליליצ'י מבפנים. מה קורה, אמירה ללי? ללי. כיף חלק? אמירה או ללי? אמירה זה נסיכה בערבית. תכיר, אני. הוא מהכפר הבדואי פה ליד ועובד פה כבר 100 שנה. כמו משפחה. אתה רעב? לא, אני סבור. תכין לך משהו? שקשוקה, שקשוקת הבית, טעים מאוד. מרים מאוד. אוקיי, תודה, אני. נמשיך? בוא. כאן זה אזולה. יש פה את הבריזה הכי טובה בארץ. וואו. תכיר, ולדי ברטונוב, a.k.a. ולד מספר אחת. ואחותו טשה, הם פה כבר שנתיים. דש? אדם. ולד, אלן. היי. טשה ברטונוב. יותר חתיך ממך. אוקיי, תודה, ולד, תודה, טשה. אחר כך מלמד אותי את הצ'יט במיינקראפט, אה? כוח. עוד קורבן אומלל שגרת מכביש 40, ללי אינדרטלי? הכי חשוב זה לזעק על מנחשים. יש פה זן ספציפי שקופץ עליך ונושך. דנה פלדמן, אתה חדש? ככה אומרים. אדם, אדם רז. דנה היא נסיכה עשירה וגולה שנמלטה מארצה צפון תל אביב. היחידה פה שיש לה בית ענק והורים, ואני ממש מעדיפה להישאר פה ולעצמן את כל מי שרקת שם. כן, וזה למרות הנוכחות המטרידה שלה לי בלתי נסבלי. ומה הסיפור הקשה שלך? אבא בכלא, עם מחסרתונים, קרימינל מגיל צעיר, מכור למשהו יתום, אסון טבע, סתם סונת הורים כמוני. אוקיי, נעשה להפסקת פרסום הצהרה ונשוב בהמשך. דנה, תחזרי לספר שלך. השנים של בדידות, הכי מתח טוב לחיים. תן לי לנחס, חברות הכי טובות. בסטיז, כמו שאומרים. פאדי, זה דרך שלי, ביפף. אחותך, רק לא מאימך. עלית על זה. אני אראה לך את המגורים עכשיו, של הבנים. מה את אומרת, גברת? ידעתי ששכחתי משהו. תראה, זאת באמת הבסט, בסט, בסט בעלי שלי בעולם. כי לפעמים אתה צריך להסתפק במה שיש. עדן. אתה חדש מאוד וחתיך מאוד. עדן. מה? אני קצת להתבשם מהלוק. זהו? סיימתי להתבשם? וחוץ מזה, לא הראית את הדבר הכי חשוב. איזה דבר בראש שלך? נכון. יש לנו אגם. באמצע המדבר. האגם הנעלם. האגם הנעלם. הבנתי. אז אולי האגם כזה שרק חכמים רואים. הבנתי. קיצור טוב, אז אני אהיה במגורים, איך שמה? אחורה, אדוני, יש למור של זיור! אגם. יש פה אגם. אמרנו לך. ברוך הבא לשם מקום, חבר.